טוב לכולם, לי קוראים נעמה, כהן אשכנזי, אני מרכזת מגמות תקשורת וקולנוע בתיכון לאובק בחיפה. אז כל מי שמכיר את התיכון או מכיר שם מישהו, כן, יכולים לכתוב בפרטי, אני נענה לכם בשמחה. הנושא היום הוא אנימציה, ומה שאתם הולכים לעבור בדקות הקרובות, באמת לשיעור די קצר, זה צלילה לתוך העניין של סטופ מושן, הבנה של מה זה אומר, ואם ממש ממש יתחשק לכם, אז גם יצירה. אני מאוד מאמינה ביצירה, ולא רק בדיבורים. אז נתחיל. שאלות אם יש, אפשר לשלוח בצ'אט. הצ'אט שלי פתוח כל הזמן, וגם גלית כאן איתנו. תוכל לענות. משהו אמרתי והוא לא ברור, תבקשו שאני אחזור. יש לי נטייה לפעמים לדבר נורא מהר, אפילו ששמונה בערב, אז אפשר להרים יד, להצביע. גלית, אתם יודעים איך לעשות את זה, נכון? מי שלא יודע, אז גם יש לי נטייה לדבר מהר, אז לנו את אייקון הריאקשנס, שזה ככה על סרגל הכלים, אז אתם יכולים שם לעשות לייק, או איזושהי מחיאות כפיים, וכן, כל שאלות אז אפשר באמת בצ'אט. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני מניחה שרבים מכם ראיתם סרטי אנימציה בחיים שלכם, הם בדרך כלל היו מתוצרת דיסני, או פיקסאר, או סוג אחר. הם היו מעורבים בדרך כלל בציורים ברמה מאוד מאוד גבוהה, בעבודה קולנועית ברמה מאוד גבוהה, עבודת סאונד משוגעת, והשקעה כלכלית מאוד רצינית של מיליונים רבים. בתוך צוותי ההפקה שיצרו את הסרטים האלה היו אנימטורים, שהם אותם האנשים שהיו אחראים לכל הצד הוויזואלי, היו בימאים, תסריטאים, וכמובן כל העניין של הפסקול שנעשה בשלב יותר מאוחר, ששם אפשר היה להכיר או לשמוע את הקולות של שחקנים מוכרים. מה שאנחנו נעשה היום זה לא זה. אנחנו לא נצייר ולא נשתמש בתוכנה מאוד מאוד מסובכת, נשתמש בתוכנה בטלפון מאוד מאוד פשוטה, אבל נתקדם. בארי כותב שהוא לא שומע. כל השאר שומעים אותי? בואו נחשוב שאתם שומעים אותי. נדמיין שאתם שומעים אותי. Stop motion הם שתי מילים לא בעברית כמובן. Stop, לעצור, עצירה, ו-motion, תנועה. ובעצם המשמעות של שתי המילים האלה אומרת שאנחנו נעשה אנימציה שמורכבת מתזוזה, הקפאה, צילום ועוד תזוזה קטנה. ועוד הקפאה ועוד צילום. ועוד תזוזה קטנה. ועוד הקפאה ועוד צילום. זאת המשמעות של הסטופ מושן. מעצירות נשמעת, סליחה, לא שומעים. ננסה בלי אוזניות. אם זה משפר את העניינים, תגידו לי. אם לא, אז אני שומעת אותך בסדר גמור. אז בסדר, אז אני אהיה בלי אוזניות, יהיה לי גם יותר נוח. זהו, זה ככה בכללי על סטופ מושן, על הטכניקה עצמה. בואו נצלול ונראה איך עושים את זה. אז ככה, סטופ מושן, כמו שאמרתי, היא טכניקה, אנימציה, שבה חפץ או פריט מצולמים מספר רב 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 של פעמים, כאשר בכל פעם מזיזים אותם קצת. המטרה של התזוזה היא לייצר לנו מצב שאנחנו כאילו חשים בתנועה. אם יש פה תלמידי קולנוע, אז עבורם אני אסביר ש עבורם, הם למדו את זה, אבל אולי לאחרים אני אסביר, שבעצם כל סרט שאנחנו רואים, כל סרט קולנוע או כתבה בטלוויזיה, זה לא משנה, מורכבת מ-24 תמונות, ושנייה אחת שה-24 תמונות האלה מנוגנות בתוכה. מה שנקרא 24 פרמים בשנייה. אנימציה עובדת אחרת, אנימציה מספיק לי 14 פרמים לשנייה אחת, כדי שאני ארגיש תחושה של אמינות, אני ארגיש שהתנועה היא באמת אמיתית. לכן אנחנו נזיז את הדברים, את החפצים שלנו כל פעם קצת קצת קצת, כדי להגיע למצב שאנחנו רואים את הדברים
באיזשהו סוג של רצף. אחרי שסיימנו את הצילום, אנחנו מאחדים את כל הצילומים האלה ביחד לסרטון אחד, ככה נוצרת לנו אשליה שהנושאים שלנו הם בתנועה. אז מה צריך כדי לעשות סטופ מושן? ובאמת היום אנחנו נלמד איך עושים את זה, אבל אתם יכולים לעשות את זה עם חבריכם, בזמנכם הפנוי, או הלא פנוי. הם יכולים להשתמש, הוויזרים הם כל כך פשוטים שבאמת אתם יכולים לעשות את זה בכל הזדמנות. צריכים חפצים, תכף נראה כל מיני דוגמאות לחפצים. אני סליחה שאני מפריעה, רק חשוב לי שבאמת יפסיקו עם הוידאו, כי פשוט אני רציתי לסגור כל שנייה, די שאני מנועה מזה. אוקיי, אז תקשיבו לגלית, היא פה אחראית, ו... אין, הסתבכתם, אתם רואים רק אותי, אין מה לעשות. חפצים, כמו שאמרתי, תכף נדבר על איזה סוג של חפצים, טלפון נייד, שעליו מותקנת אפליקציית סטופ מושן, אל תתקינו עכשיו, חכו, יש את כל ההנחיות בהמשך עוד מעט. בעצם מה שקורה, אנחנו מתייחסים לעשייה של הסרט הזה בארבעה שלבים. יש לנו את הבחירה של החפצים, יש לנו כתיבת סיפור, לא, זה לא סיפור עכשיו, אתם לא כותבים רומן, היסטורי, וזה לא סיפור ארוך, אבל בהחלט כן, כדאי שיהיה לנו רעיון כתוב, אפילו קצר מאוד, השלב של הצילום והשלב של העריכה. אלה שלושת השלבים, ארבעת השלבים יותר נכון, עקרוניים. איך בוחרים חפצים לסרטון? אז באמת הכל תלוי במה אתם רוצים לעשות. יכול להיות שמישהו מכם רוצה לעשות את הסרטון שלו עם עגבניות מדברות, וזה כיף, כיף גדול לראות עגבניות מדברות. אחרים יחליטו לפשוט על ארון הממתקים בבית ולהוציא משם כל מיני ממתקים, במבות רודפות אחרי ביסלים, M&M's מייצרים שמש ואז מתפזרים, כל אחד ומה שבאמת בא לו, בעלה. פריטי לבוש יכולים להיות החפצים שאנחנו נשתמש בהם, ציוד משרדי, צעצועים, בובות. הכי כיף זה עם חומרים מהטבע, לסופעלים, ענפים, חול, אבנים, אפשר לייצר דברים מדהימים. מהרשימה הקצרה הזאת אתם מבינים שכל דבר יכול לשמש אותנו בכל רגע נתון, לעשות סרטון אנימציה וסטופ מושן. בואו ונמשיך. כמובן שאם אמרנו שכל חומר הוא רלוונטי, אנחנו יכולים גם לייצר חומרים בעצמנו. אם אתם חובבי פלסטלינה או עיסת נייר, אם אתם פסלים, נגרים או מתעסקים בחומרים אחרים, או סתם אוהבים ללטש שמחכים עד שנהיה להם פרצוף של בן אדם, אז מעולה, לכו על זה. אפשר גם לייצר סצנות שנעזרות בניירות, בבריסטולים, במדבקות, בציורים, בהמשך תראו דוגמאות גם לעבודות שתלמידים שלי עשו באיזשהו, אז תוכלו לראות שבאמת כל דבר יכול לשמש אתכם. כחומר גלם. אוקיי, בואו נעבור, אני כל פעם צריכה להזיז את החלונות פה. נכון שאפשר להתחיל מהסיפור ורק אז לבחור חפצים, אבל בעיניי זה מפספס את כל ענייני יצירתיות. החפצים יכולים מאוד לעזור לכם לבחור כבר מההתחלה את ההשראה ואת מה שאתם רוצים להגיד. אז אפשר להתחיל מסיפור. אפשר להתחיל מדני דינה, אפשר להתחיל מהכלבלב שלכם בבית. קצת קשה לעבוד עם כלבלבים. אפשר להחליט שעושים משהו עם בני משפחה, אבל באמת לפעמים הכי כיף להתחיל מאיזשהו חפץ. ואם בחרתם איזשהו חפץ, נסו קצת לשחק איתו, להזיז אותו, לראות איזה תכונות אנושיות אתם יכולים להפיל עליו. האם הוא מפחיד, או אולי הוא מצחיק, האם אפשר להזיז אותו מימין לשמאל, משהו קורה לו. אני מניחה שכל מי שראה את הסרט מכוניות, בטח ככה זה התחיל עם הסרט הזה, וכן, המורה רואה מה אנחנו כותבים. כן. אם תכתבו דברי עניין, אני גם אגיב, ושלומות מקרמיאל גם. בואו נמשיך. טוב, הגענו לשלב הצילום. שלב הצילום הוא שלב קריטי. שבו אתם יכולים עכשיו, אתם יכולים גם אחר כך, אתם יכולים להחליט מתי שבא לכם. אם בא לכם שהשיעור הזה יהיה רק אני מדברת ואתם מקשיבים סלש מנמנמים סלש אוכלים קורנפלקס, סבבה גם,
אבל אם אתם בעניין, אז זה הזמן לקחת את הטלפון הנייד ולהתקין בתוכו אפליקציה חינמית, פשוטה מאוד מאוד, שנקראת Stop Motion. האייקון שלה הוא נראה כמו מצלמת קולנוע על רקע עגול כחול, ההתקנה לא ככה. הנה מישהו בדיוק בצ'אט שאל על זה. כן, כן. כן, כן, כדאי. אני מאוד מאוד ממליצה, השיעור הזה פשוט יהיה הרבה יותר כיפי אם גם תתנסו בו ולא רק תקשיבו לי, נראה לי. כן, אפליקציות שעדיף זה אפליקציות שכתבתי אותן כאן. אני מאוד ממליצה לסטופ מושן, היא פשוטה מאוד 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 להפעלה. לא פגשתי עוד נער או נערה שלא הבינו תוך 3 דקות במקסימום איך להפעיל אותה. אז אתם, סטופ מושן סטודיו, כן, לגמרי. זאת. עם הרקע כחול ברק, עם המצלמה, תמונת מצלמה, אייקון של מצלמה עם רקע כחול ברק, מרקע כחול, לא ברקע, רקע כחול. האפליקציות האלה הן מאוד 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 פשוטות, אתם תראו מיד שנפתח לכם, בפלוס אחד אתם מוסיפים אופציה לסרטון חדש, כפתור הצילום הוא מאוד נגיש, אבל בכל זאת צריך לדעת איך עושים את זה. הכי כיף באפליקציה הזאת שהיא מייצרת את הסרטון בצורה מהירה. נועה, על איזה שאלות את שואלת? אם אני שואלת אתכם שאלות למבחן, לא, אין שאלות. יש רק הזמנה ליצירה. אז ככה, העניין של הטכניקה הוא עניין, העניין של הטכניקה הוא עניין קריטי. כי באנימציה, כמו באנימציה, גם באנימציה רגילה ובטח בסטופ מושן, מאוד מאוד חשוב לשמור על כמה הנחיות. אחת היא שהמצלמה חייבת להיות ממש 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 יציבה. ואם בחרתם סצנה, בחרתם מיקום, בחרתם רקע, אתם חייבים להתמיד שהמצלמה תהיה באותו יחס ביניכם לבין הרקע. לא תזוז עד כמה שניתן לא לזוז, אנחנו לא עובדים פה עם רובוטים, אבל להשאיר אותה יחסית יציבה. כדי שלא נראה את התנועות שלכם תוך כדי, כדי שנוכל לראות את הסרט עצמו ולא את התנועות של המצלמה. אנחנו לא כל כך מעוניינים בתנועות של המצלמה. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים כל פעם לצלם תמונה אחת. בתום הצילום, אני רואה שמישהו פה מנסה לנו כבר באונליין לעשות, מעולה, בתום הצילום מזיזים את החפץ מעט ומצלמים עוד פעם. מזיזים את החפץ הבא עוד פעם, ושוב, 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 וככה נוכל להרגיש שיש לנו תנועה. אז כמה טיפים למי שמצלם את הסרטון שלו, בתקווה אתם, על הפעם הראשונה. אחד הדברים החשובים הנוספים זה לבחור משטח צילום עם רקע אחיד, בצבע כזה שהחפצים שלכם יבלטו עליו. זה לא חייב להיות בריסטול שרכשתם, זה יכול להיות בד, צעיף, חולצה שלכם, ספה, רצפה, כל רקע שאתם בוחרים. אם יש לכם במקרה בריסטול כזה או אחר, זה יכול להיות מגניב גם, אבל באמת שאין צורך לרכוש משהו מיוחד. זה יכול להיות שולחן שניגש, נפגש עם הקיר, זה מצוין. ליד המקום שאתם הולכים לצלם בו, אתם צריכים להכין את כל החפצים שלכם. לפי הסדר של הדברים שתצלמו, השתמשתי פה במילה סצנה, סצנה בעצם, זה אומר התרחשות מסוימת בזמן מסוים. זאת אומרת, אם יש לכם בובת רובוט שאתם רוצים שהיא תזוז ויקרו לה כל מיני דברים, סצנה אחת יכולה להיות כשהרובוט פוגש קלמנטינה, הוא גומר את דין הדברים עם הקלמנטינה שלו, עובר לדבר הבא וקורה לו משהו אחר. כל התרחשות כזאת נפרדת, היא סצנה נפרדת, ולכן להכין את כל החפצים, כדאי מאוד להכין את כל החפצים, מסודר. פה כתוב לצלם לפחות 5 תמונות לסצנה, אני מזמינה אתכם לצלם הרבה יותר, לצלם 15, 20, 30 תמונות לסצנה, הרבה יותר מעניין, הרבה יותר מגניב, שהדמות זזה לאט ומעט, ומתקדמת באיטיות, ועוד מעט אתם תראו דוגמאות, וכך יהיה לכם יותר קל. וואי, חצי מהזמן עבר, אז בואו נזדרז. כמובן שאפשר למחוק ולצלם שוב, כמובן שאפשר להוסיף תמונות אחר כך, וכן הלאה. אז כמו שאמרתי מקודם, צריך להחזיק את הטלפון הנייד בצורה מאוד יציבה, כדי שהקפיצות שלנו לא יפריעו, שלא יהיו קפיצות שלנו בטלפון.
ותוכלו לראות את הדברים בצורה מסודרת. בדקו את התמונות שצילמתם, צלמו שוב אם אתם מגלים פתאום ידיים שנכנסו לתוך אותו רובוט עם הקלמנטינה, אז להעיף את הידיים שלכם. ישמעיל, אפשר לחבות את המצלמה, תודה רבה, אנחנו לא מעוניינים. משהו שלא אמרתי עד עכשיו, אבל חשוב מאוד להגיד, זה לצלם לרוחב. אני יודעת, אתם תלמידים שרגילים לצלם סטורים לאורך, אבל צלמו לרוחב, אך ורק לרוחב, אין מה לעשות. זה חוקים של קולנוע, אם אתם רוצים לראות את זה על המסך, ורוצים להעלות את זה למקומות אחרים, זה צריך להיות לרוחב. אחרי שסיימתם לצלם, בעצם מה שנשאר לכם זה עריכה. לא שואלים אתכם יותר מדי שאלות, לא צריך ללמוד עריכה, ובטח זה לא שיעור עריכה, אני בחיים לא אספיק בחצי שעה ללמד אתכם עריכה. אבל האפליקציה עושה את זה בעצמה. לוקחת את כל התמונות, מחברת אותן לסרטון אחיד, בתוכה כמובן שאחר כך אפשר לשתף את הסרט וכל פלטפורמה שאתם רק תחפצו, והסרט יופיע לכם בכיף. אם סיימתם, יופי. סיימתם לצלם, סיימתם לערוך, לא לשכוח לייצר אותו, ברגע שיצאתם אותו, בעצם יצרתם את הסרטון עצמו. בואו נראה קצת דוגמאות. יש? מעולה, יופי. ועכשיו בואו נראה סרטון אמיתי. עד עכשיו זאת הייתה מין הנחיה כזאת של מה אפשר לעשות. החבר'ה שהפיקו את הסרטון שנראה מיד, יש להם ערוץ ביוטיוב, אתם מוזמנים לגלוש אחר כך ולצפות בדברים הלא פחות ממדהימים שהם עושים. מעולה. אז כמו שאמרתי, יש לחבר'ה על הערוץ יוטיוב משלהם, יש שם סרטון אבוקדו מטורף וכן הלאה. עכשיו אני רוצה להראות לכם שני דברים פשוטים, ממש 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 קצרים, שתלמידים שלי, תלמידי י"ב, עשו בשיעור חינוך. סרטוני אנימציה חביבים. אלה הם בלי סאונד.
סיפור אהבה של מספריים, וכאן יש עוד סרטון שמתאר, אני חושבת, גם אתם תלמידי תיכון, אני מניחה, אז הנה סיפור שמתאר את חייכם מכיתה א' ואילך. אתם רואים את הידיים שנכנסות, זה לא מתוכנן, אבל לא נורא אם קורה גם. מעולה. אז בעצם ראיתם פה שתי דוגמאות שהן מאוד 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 פשוטות. זה נכון שמה שהחבר'ה עשו, הם עיצבו את הטלפון בצורה כזאת שהוא לא יזוז בין הצילומים השונים, זה מאוד מאוד חשוב. והשתמשו בכל מה שהיה להם, היו מספריים, היו חוטים, עיניים של, שאפשר להדביק ככה, עיניים כאלה מצחיקות. השתמשו בצמר, השתמשו בכל מיני דברים שיש להם. אז אני ממש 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 מזמינה אתכם עכשיו, אין לנו, באמת לא נשאר לנו כמעט זמן, אבל בכל זאת אני חושבת שזה מגניב. לבחור איזשהו חפץ שנמצא בסביבה הקרובה שלכם, אם אתם בחדר, אם אתם במטבח, אם נותרתם לנשנש משהו, אולי בסלון, לבחור חפץ, ולצורך הניסיון הראשון, באמת, הכי הכי ראשוני, זה ליצור, זה לא ליצור תכנון מורכב או מעמיק, אלא לקחת את החפץ שלכם ופשוט להניע אותו במרחב. להוריד את האפליקציה, לשים את הטלפון שלכם על הרוחב, לקחת את החפץ שלכם, להניע אותו בתנועות קלות וקטנות, יכול לעלות מדרגות או לרדת, יכול לנוע במטבח בין סירים, יכול ללכת גם על הרצפה, יכול להיות בכל, במרחב שאתם בוחרים, במרחב הבית שלכם, ולצלם, בוא נגיד של הסרטון הראשון, לפחות 10 תמונות, כדי שתהיה בו איזושהי תנועה, שתהיה בו איזושהי משמעות, אחרת במעט מאוד תנועות קשה לספר סיפור. אחרי שאתם מסיימים את העניין הזה, את הסרטון הקטנצ'יק הזה, הבאמת מאוד מאוד בסיסי, אתם כדאי לעבור הלאה, ואתם לא שוכחים את הכללים, המון תמונות, צילום מהיר, הרבה חפצים, הרבה תנועה, ולצלם לרוחב. הכי חשוב זה לצלם לרוחב. אחרי שסיימתם את הסרטון הראשון שלכם, תעברו הלאה, לסרטון השני, למה בא לכם באמת להגיד? זה יכול להיות סיטואציה מהחיים שלכם, משהו שקרה, איזשהו משפט שעולה לכם בראש שאתם רוצים להמחיז אותו, רעיון או מחשבה שאתם רוצים להעביר, זה יכול להיות, אם אתם תלמידי תקשורת, אז אתם בוודאי מכירים את כל המושגים של ביקורת על עולם התקשורת, אפשר לגזור כותרות מתוך העיתונים, להריץ אותיות, להשתמש במשחקים, בצעצועים, שיש בבית ולספר את הסיפור שלכם. אני יותר מאשמח אם תשלחו את הסרטים אליי, ככה נוכל לראות אותם גם כאן. אם מישהו כבר, תוך כדי הדיבורים שלי, כבר עשה איזשהו סרטון, אוי, אני רואה שיש פה טעות כתיב, זה נט בסוף, לא נכתוב לכם גם את האימייל שלי למטה בצ'אט, כל מי שבטאט בצ'אט. נו, לא רוצה לעבור לאנגלית. אפשר. גז, טלקה, לואן. זהו, שלחתי לכם את האימייל שלי. יהיה כיף אם תשלחו את הסרטונים. מי שממש ממש זריז וישלח עכשיו, תכף אני אסתכל עם מישהו שהלך לי כבר בטלפון, אז אני אשמע. אני חושבת שגלית רצתה לשאול אתכם איזושהי שאלה, או לשלוח לכם איזשהו משוב קצר. כן, אני אשלח אותו כבר בצ'אט, מי ש... בסדר, גמור. מי שיוכל שמלך. מישהו רוצה לשאול שאלות? לא כולם בבת אחת. ממש יש להם אנשים, יש פה אנשים עם בעיית מקלדת, נלחצות להם כל מיני אותיות שלא צריכות להילחץ.
איך מוסיפים כל זאת שאלה מצוינת. בסטודיו של האנימיישן, במושן סטודיו הזה, אי אפשר להוסיף סאונד, לכן אפשר להשתמש בכל תוכנה חינמית אחרת שיש לכם, רבות מהם על הטלפון, על המחשב יש לכם את המובי מייקר, אבל אם אתם לא רוצים לעבוד עם המובי מייקר, יש היום אינסוף תוכנות. מישהו שאל על איזה אפליקציה, זה היה במצגת השם של האפליקציה, נעביר לעמוד שזה רשום עליה. סטופ מושן או איי מושן, שתיהן ראויות ומקסימות ונחמדות ואפשר לעבוד איתן. אפליקציה במחשב, איך מצלמים סרטון. מי ששואל איך מצלמים סרטון עכשיו, סימן שלא היה פה ב-30 דקות האחרונות, או שיש איזה קשל טכני בהבנה של האפליקציה.